אביחי. מה? מה זה? על כמה מכוניות יש את הדבר הזה? אביחי ביקש 250. אמרתי לו, אולי נתחיל לבן אחד כל פעם ובהדרגה. הוא אמר לי משהו שאני לא מבין, משהו שקשור לשיקולים אסטרטגיים. איזה שיקולים אסטרטגיים? תביא לי מים! תביא לו מים. יאללה, יש בבן שישיות, לך תביא לו מים. מים. תפתח את זה, נו מה, אתה עומד שם, תפתח. יד אחת, מה אתה, תשקשק את, זיז לצדדים, תסובב עם הצדדים, כל הכוח, חזק. בוא אלנה.